קורה חברים, אנחנו בסרטון חדש של קלאש רויאל. היום איתי נמצאים עידו, תגיד שלום. שלום. ודוד שלי עדן, תגיד שלום. שלום. אוקיי. היום אנחנו נתחיל משחק אחד בבטל צ'ס, בגלובל. אני עליתי לארנה 8 וקיבלתי את הג'יינט צ'ס. לא ממש הייתי מרוצה ממנה, הייתי מעדיף את המג'יקל צ'ס. היא פי 1000 יותר טובה. אז כן, זה הדק שלי. השגתי את הספארקי ואת האלקטרו. אלקטרו קיבלתי קיבלתי מפרי, ואת הספארקי קיבלתי מהסופר מג'יקל. אוקיי, אין לי אינטרנט, לא נורא. אוקיי, אז הנה, התחלנו את הבטל צ'ס. התחלנו משחק בבטל. אוקיי, הוא מתחיל לנו עם ספיר גובלינס, אנחנו לא עושה עליהם כלום, והם יוריד לנו מעט דמג'. נשים פה את הבלון ואת האייס ספיריט ומיניונות. אוקיי, אז הוא שם לנו את זה. הוא שם לנו את הוויזארד, שהוויזארד ממש עשה לנו בעיות עם הבלון, אבל אנחנו כרגע בהפסד. סבתא שנה אמרה לך. לא גדול, רק בהפרש 100. אוקיי, עכשיו אנחנו בהפרש 200. זה לא טוב לנו בכלל. אוקיי. סבתא אמרה לך. נחכה. אולי נשים את הפקה? לא. נשים את סבתא אמרה לך. נשים את זה רק היה, מצטער על זה, זה רק היה דוד שלי, עדן, מצטער. עידו, רוצה קצת לשחק? כן. בוא. טוב, דוד שלי ישחק בינתיים, תראה לנו מה אתה יודע. הוא שם את האייס ספיריט מהצד השני, לא היה חכם בכלל. והוא, הבנתי. הוא עוזב את הוויזארד שעשה המון דמג' וזה לא היה טוב. אוקיי. הנה זה אני, זה דוד שלי וזה עדן. אוקיי. הוא הוריד לנו את הבניין עם הפזנט. שטוק, תגיד לו שטוק. מצטער מאוד על ההפרעה הזאת. מצטער על הפוצי הזה. מצטער על הפוצי. נשים פה את הבלון. תביא לי אחד. מצטער על הפוצי, עדיין מוצי. אוקיי, מצטער על זה, חברים. לא היה טוב בכלל. אנחנו בהפסד ענקיסטי, ולא נראה לי שאני חוזר מזה. שלום. יש לי מיניונורד. נשים פה מיניונורד. טוב, מיניונורד. יופי. תן לו בראש. איי. לא נורא. אוקיי, נשים פה את הפקה. לא יודע בכלל שיש לי פקה. נשים פה את זה, יעשה פה את זה. נשים פה את זה. לא, הפסדנו טאוור. איי, חברים, הפסדנו את המשחק הזה. אני מצטער. טוב. אם את הסרטון, לא. טוב. נכתוב לא גוד לאק 1-0 ניצח אותי. אוקיי. אם אתם אוהבים את הטבעה הזאת ואתם מכירים אותה טוב, אז תנו בלייק ונתראה בסרטון הבא.